שלום, אני דוקטור אסתר יוגב, אני רופאה הומאופתית. בנוסף להומאופתיה, אני עושה גם רפואה סינית, גם ייעוץ תזונתי. בעזרת המכשור שאני משתמשת בו, אני יכולה להבחן למה נגרמה המחלה, ואז לדייק מאוד מאוד בתרופה ולקצר את זמן ההחלמה. בעזרת המכשור שאני משתמשת בו, אפשר לבדוק תינוקות בצורה לא פולשנית ומאוד עדינה, והמכשור בודק אותו ואומר לנו בזמן אמיתי מה מציק לתינוק. הדבר הנוסף הוא שאנחנו יודעים שהיום, בגלל שנשים צורכות הרבה מאוד תרופות מגיל ילדות, ולכן אנחנו עדים בשנים האחרונות להרבה מאוד נשים צעירות שלא יכולות להראות את הדברים האלה, גם אנחנו יכולים לנטר בעזרת המכשור הזה, לראות למה האישה לא יכולה להיכנס להיריון. בשיטה שבה אני עובדת, ברפואה הומאופתית, הטיפול הוא מאוד מאוד אינדיבידואלי. אם יבואו 10 אנשים עם מה שהוגדר בקופת החולים כאולקוס, סביר להניח שכל אחד מהם יקבל תרופה שונה לחלוטין. הומאופתיה זה משהו שעוסק בבן אדם כולו. זאת אומרת, אם אנחנו מנסים להבין מה זה בריאות ומה זה מחלה, מבחינתי מחלה זה כל דבר שמונע מבן אדם להתנהל בצורה חופשית. חופש לחיות כמו שאתה רוצה, להרגיש כמו שאתה רוצה, להתנהל כמו שאתה רוצה. לתפיסתי, מחלות נגרמות כתוצאה מלחץ. וכיוון שאנחנו חיים בתקופה מאוד לוחצת, מאוד תובענית, כמעט שאין בן אדם שלא נופל במצבים האלה, ואפשר לעזור. המסר שאני רוצה להעביר הוא שאין מצב בחיים של בן אדם שאי אפשר לשנות אותו. גם אם הרופא אומר לכם שאין מה לעשות, אתם תצטרכו ללמוד לחיות עם זה, זה לגמרי לא ככה. כי לא כל דבר אפשר לראות בבדיקות דם, שתן וצואה. אין משהו שאי אפשר לעזור או לרפא. אותו דבר נכון גם לגבי מחלות כרוניות קשות. בעזרת הומאופתיה אפשר להוציא בן אדם ממצבים כאלה ולאפשר לו עתיד. עתיד חופשי, עתיד טוב, עתיד פתוח.